כרגע אין נפגעים, היו אנשים בבית, אבל כרגע אין נפגעים, אולי קל, בחוץ אני כרגע נמצא בסריקה של הבית. הבית הרוס, אין קריסה של הבית, של המבנה עצמו. דקה, יש מישהו בבית? לא. צא החוצה, אל תהיה פה. יא, ישירה בסיס, כאילו לי. אוי וואי וואי, יא, ישירה חברים. אין בעיה, אין בעיה. עמוד ממני.